התחילו להגיע קבוצות של ילדים מהונגריה ומפולניה. הייתה קבוצה של 6 ילדים בני אותו משפחה, הונגרים, וגם, וכולם הונגרים אלה הראשונים. שהיו במחנות? במחנות. כן. והיו מספרים סיפורים, ולא הבנתי שום מילה, הם דיברו יידיש או הונגרית. אבל השבועיים האלה אני טיפלתי בהם, זאת אומרת, דאגתי על הכל, אוכל, ליווש, הכל. אני פשוט אהבתי אותם, אני רציתי לעזור להם, ראיתי שהם יותר קטנים ממני. הם צריכים, אין להם אימא, אין אף אחד. ופשוט אני אומרת, אני עבדתי עם הלב שלי, לא עם הראש כל כך. יש לי תמונה של ילדה, שמה פה את הראש, אני מלטפת אותה, והיא לא דיברה רק פולנית. אפילו, זה היה, לא יודעת. והילדות האלה של המשפחה שהיה ראש השנה וכיפור, מה זה בכי, כל הקירות רעדו מהבכי שלהם. והכל, הכל עם ידיים ונשיקות וזה, זה... וקצת, לא, עברית אפילו התחלתי כמה מילים, אבל לא קלטתי את העברית כל כך. זה הסיפור שהכי גדול של החיים שלי. בלי ואני כל כך התקשרנו אליהם, שכשלינו לארץ היינו אומרים, זה הילדים שלנו. אוי, הילדים שלנו באו לחניתה, באו לכל מיני מקומות, למשמר השרון, כן. באו לצילים, קבוצות שהיו באים. כן. כמובן שכתבו גם סר, יש גם מיד ושם ספר על זה, אני לא יודעת אם קלטת אפילו, שראיתי, ולא, מעניין ששמה, מי שכתב ומי שעשה את הקלטת, זה היה אחרי שאנחנו כבר עלינו לארץ. אנחנו עלינו מהר מאוד. בלי בינואר, פברואר עלה, ואני ביולי. אבל אחרי זה שנתיים באו שם הילדים. משה זעירי נשאר עד הסוף, הביא את אשתו מהארץ.